אוקיי. שלום, ערב טוב לכולם. אנחנו כאן בטיפול נט, מבקשים לחשוף בפניכם את הרעיונות המעניינים ביותר בתחום, עם האנשים המעניינים ביותר בתחום. מיד נשוחח עם דוקטור רינה לזר על מושג הרוע. בשיחה הזו, כמו בשיחות הקודמות, אנחנו מבקשים ממכם להעלות שאלות דרך הצ'אט, אנחנו נעשה כמיטב יכולתנו להעלות אותם בשיחה, אנחנו אחר כך שולחים את הצ'אט לרינה, והיא תוכל לקרוא את כל מה שכתבתם, ההשתתפות שלכם מאוד חשובה לנו. עד שעוד ועוד אנשים נכנסים, אני רוצה לספר לכם על האירועים הקרובים. ב-13 ביוני, מוצאי שבת הקרוב, בשעה 8:30, אנחנו מתחילים בסדרה חדשה, יוצרים כאן ועכשיו שיחות על ספרים, אומנות וחברה, שתוקדש בעיקר להשקות של ספרים. הפעם נשיק את ספרו של דוקטור שלמה מנדלוביץ', מחשבות מחדר הטיפול, 101 דברים שלמדתי מטיפול על החיים. ב-21 ביוני, יום רביעי, בשעה 7, נארח במסגרת רפסודה את דוקטור חנה אולמן על עדות וטראומה. ב-27 ביוני, מוצאי שבת, בשעה 8:30, במסגרת יוצרים כאן ועכשיו, נשיק ספר נוסף, חידת הדיסוציאציה של נצר די, איילה די גבאי ואליעזר ויצטום. כל האירועים האלה נמצאים כבר באתר, ואתם יכולים ומוזמנים להירשם אליהם. שמי ענר גוברין, ואני חבר במכון תל אביב לפסיכואנליזה בת זמננו, ומרצה בכיר בתוכנית לפרשנות ותרבות באוניברסיטת בר אילן. אני מגיע לשיחה הזו כחוקר של הידע הפסיכואנליטי. איתי, כמו תמיד, שותפתי, שרון זיו ביימן. שלום לך, שרון. היי, ענר, היי, רינה, היי, כולם. אני שמחה להיות פה, קצת רחוק, אני פיזית בפיטסבורג, אבל נפשית פה איתכם, וזה דרך נהדרת להרגיש ביחד, ואני מתרגשת היום במיוחד בגלל הקרבה לרינה, על המחשבה שלה, על העשייה המשותפת והאפשרות בעצם לדבר על דברים שלא מדברים אליהם, אפילו כשאתה קרוב למישהו. תודה, ונעבור לנושא שלנו היום. רוע, evil, היא מילה שהייתה לכאורה צריכה לעבור מהעולם של ימינו, העולם החילוני. היא קשורה קשר הדוק לדת. רע הוא מי שאינו עושה את הישר בעיני אלוהים, כופר. המילה מוזכרת פעמים רבות בתנ״ך ובברית החדשה. המילה שייכת לאותה משפחת מילים שלהם קונוטציה דתית מובהקת, כמו שטן, מלאך, צדיק. ובכל זאת, המילה רוע נשארה בשימוש נפוץ והתנתקה מהקשרי הדתיים. מילה שורדת כל זמן שבני אדם מרגישים שהיא מבטאת דבר מה חשוב. רוע מבטא כפי הנראה שיפוט מוסרי, ספציפי וייחודי, שמילים אחרות אינן מצליחות לבטא. רוע מבטא כשל מוסרי, מזעזע במיוחד, שמהווה שוק לנפש, שוק לאנושות. שואת היהודים באירופה היא הרוע האולטימטיבי. אך מרבים גם לייחס את המילה לקשרים מוסריים קיצוניים אחרים, כמו פדופיליה, אונס, רצח בכוונה תחילה. בפילוסופיה יש ויכוח על טיבו של הרוע. פילוסופים רבים ניסו להבין את מהות הרוע. גם הפסיכואנליזה, שמייתה לעסוק בנושא, יכולה לדעתי לתרום רבות להבנת הרוע. היא יכולה לעזור לנו להבין האם מקורו של הרוע בדחף סדיסטי, המפיק הנאה מהסבל של זולת חלש, או שמה הוא בנאלי יותר, ומקורו במחשבה שטוחה ומכנית, כפי שחנה ארנדט טענה. וכיצד קשור הרוע לטראומה? וכיצד הוא קשור לעבודה הטיפולית? על כל אלה נרצה לשוחח עם האורחת שלנו היום, דוקטור רינה לזר, שעסקה רבות בנושא במחקריה הרבים. דוקטור רינה לזר היא פסיכולוגית קלינית, לשעבר ראש הפורום ההתייחסותי הישראלי, ראש התוכנית לפסיכותרפיה פסיכואנליטית בבית הספר לרפואה על שם סקלר באוניברסיטת תל אביב, בה היא מלמדת ומדריכה כיום, הן בליבה והן ביחידת הדוקטורט לפסיכואנליזה וממשקיה. היא חברת הארגון הבינלאומי לפסיכואנליזה ולפסיכותרפיה התייחסותית. רינה לזר ערכה ביחד עם פרופסור שלמה בידרמן בהוצאת הקיבוץ המאוחד שני ספרים,
תשוקה ונקודת העיוורון. ערכה ספר הקרוי שיחות על רוע בהוצאת רטלג'. שלום לך, רינה. שלום. רינה, אולי נתחיל שתספרי לנו קצת, מה הביא אותך באופן אישי לעסוק ברוע? בעצם העיסוק ברוע, העיסוק ברוע ככלל, העיסוק בא מאז ילדותי, אני ילדה לניצולי שואה, אני חיה בארץ הזאת, וכמו כל מי שחי בארץ הזאת, רוע הוא בעצם מין סוג של מכר או ידיד או אויב או דבר שנמצא באוויר כל הזמן. העשייה הספציפית יותר, הניסיון לעשות איזו חשיבה על זה, בא לי אחרי שראיתי סרט על חנה ארנט, זה היה לפני כמה שנים, והיא בעצם דיברה שם, זו פעם ראשונה בעצם שפגשתי את כתיבה של חנה ארנט למעט אייכמן בירושלים, כי חנה ארנט לא הייתה מאוד מקובלת בקהילה התרבותית בארץ, הספרים שלה תורגמו הרבה שנים אחרי שגם שהלכה לעולמה לדעת, או גם קצת לפני, חוץ מאייכמן בירושלים. אבל היא בעצם דיברה שם על הבנליות של הרוע, והיא דיברה, על אייכמן אמנם, אבל אני לא חושבת שהעיסוק היה בדמותו שלו, אלא למקום הזה שמה שאפיין רוע לדעתה, זה לא היה איזה יסר סדיסטי או איזה תשוקה לכיליון, אלא, או מה שתפס את תשומת ליבה, אלא הרבה יותר חוסר המחשבה של האנשים. היא בעצם התעסקה לא רק בדמויות ספציפיות, אלא מה מוביל אנשים, קהל המון, זה לא מדובר על איש ספציפי כזה או אחר, זה לא היה עיסוק בפרט, או בפרט ספציפי, למרות שאייכמן בירושלים היה עיסוק באייכמן, אבל מה מוביל קהל אדיר, או עם, או מדינה, או מה מוביל קהלים גם אצלנו, בעצם לאפשר רוע, שכשאתה מתייחס לרוע, זה באמת שונה מההתייחסות לפשע. כי בפשע זה דבר שאנחנו יכולים להכיל אותו, יש חוק, כשאנחנו מדברים על רוע, אנחנו מדברים על דבר שבעצם המערכת הנפשית והמערכת התרבותית, הרגשית, בין אישית, ערכית, לא יכולה לשאת אותו. זה דבר שבא למוטט בעצם את מטריצת היסוד שלנו, את הממד האנושי. הוא תוקף את האנושיות שבנו. ובעצם היא דיברה על זה שמה שמאפיין את זה, זה חוסר מחשבה או חוסר שיח פנימי. אבל נפיינה את חוסר המחשבה בדבר מאוד ספציפי. זה חוסר יכולת להתייחס לאופן שבו האחר חושב, או לחשוב מנקודת מבטו של הזולת. כאילו, אתה יכול לדבר את נקודת מבטך, אבל אתה בעצם לא מנסה להרחיק ולהגיע לנקודת מבטו. עכשיו, כשהיא דיברה את זה, פתאום שבתי עצמי שבתחום שלנו, שבאמת לא מתעסק ברוע, תחום שלנו מתעסק בפרוורסיה, בדחף המוות, באכזריות, בסדיזם, בהתפרקות, בטראומה, בקשל, בחסר, בהתעללות, אבל לא במושג של רוע, הוא לא מתעסק גם במסה שאנחנו רואים. חשבתי שבעצם התחום שלנו יש מילה מגבילה למה שהיא דיברה על חוסר מחשבה, או חוסר שוח פנימי, וזו מילה מנטליזציה, שבעצם מי שחקר אותה והציף אותה היה פונגי והקבוצה שלו. ובעצם זה דיבר על היכולת באמת להתבונן על מחשבותיך, לדעת שהן מחשבות, אבל גם לנסות לדעת שלאחר יש מחשבות עולם פנימי. עכשיו, בעצם כשפגשתי את המושג הזה, זה בעצם הייתה הדחיפה העיקרית לנסות לחשוב מה קורה בתחום שלנו ולמה אנחנו, למה אנחנו לא חושבים את זה. מקור נוסף שהיה לי זה כתיבה של רותי שטיין, שהייתה חברתי הטובה, שהיא בעצם התעסקה ברוע, אבל היא התעסקה בעצם אחרי אסון התאומים, התעסקה במחבל, בטרוריסט, במחבל המתאבד. היא בעצם ניסתה להבין את הדינמיקה של הרוע של הפרט, אבל זה רוע שאיננו מתייחס לרוע שאנחנו פוגשים, נגיד, במעשי אונס או מעשי אכזריות בין אישיים, אלא זה רוע שמונה על ידי אידיאולוגיה. יש שם את הפרט, את המנהיג ואת האידיאולוגיה. לא אידיאולוגיה, אנשים לא מגויסים להיות רעים. זאת אומרת, אנשים לא מאפשרים את הרוע, רוע בקנה מידה אדיר. וחשבתי עצמי גם בבת המקום הזה שגדלה פה, וכולנו, אלה שגדלו כאן, אלה שהם בגילי או גם אחריי, היינו דור מגויס. היינו דור מגויס לבניית הארץ, היינו דור מגויס לאידיאולוגיה, דור מגויס להקריב למען הארץ, היינו דור מגויס לבנות, לבוא לקיבוצים.
וחשבתי שהמונח של אידיאולוגיה שמאוד שלט, ויש לו גם איכויות, אבל המונח של אידיאולוגיה בהחלט דבר שצריך לבחון אותו, צריך לבחון גם מה היסודות שמאפשרים רוע, גם כאן ועכשיו, לא רשם ואז, כי היו שנים שהרוע יוחס לשואה בלבד, וברור שהוא רוע אולטימטיבי, ובעצם תמצית הרוע עדיין נמצאת בניסיון להבנת השואה. זה נכון שאלה היו ההתגלגלויות המאוחרות יותר, אבל גם בתור ילדה, אני חושבת שקראתי וקראתי וקראתי וקראתי, ונראה לי שגם היום אני קוראת וקוראת, והחוויה הזאת שבעצם אי אפשר להבין את זה, וגם כשראיתי את הסרט וחשבתי שכדאי לעשות חשיבה, באמת חשבתי שכדאי לעשות חשיבה במסגרת בין תחומית, ואז יצרנו מין פורום בתוכנית לפסיכותרפיה, שנקרא שיחות על רוע, שהיו שותפים אנשים מהתחום שלנו, ואנשים מפילוסופיה, מספרות, מקולנוע, ממשפט, וזה היה איזשהו ניסיון להתבונן ברוע. אני לא חושבת שאפשר להבין את הרוע, כי קראתי להרצאה שנתתי באותו פורום שעשינו, ונכנסה כפרק בספר, מה שלא יעלה על הדעת, הדעת לא תוכל לו. כי בעצם אי אפשר להבין, אבל אפשר לנסות, או להשתדל, או לנסות לחשוב. אבל אין לזה... פנינה, סליחה, יש בקשה קצת להגביר את הקול, אם את יכולה להתקרב אולי למחשב, לדבר יותר בקול רם. אתם רוצים שאני אצעק עליכם? בסדר, או רואה. 100% אני פשוט מדברת יותר באופן... אבל אני לא זוכרת מה רציתי להגיד. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה, כי בעצם את מעט במאמרים שלך, וגם עכשיו מתייחסת למובן המקובל של רוע, ההנאה הסדיסטית והפלז'ר בלגרום סבל לאדם אחר ולחגוג על הסבל הזה ולהנות ממנו. גם ההסבר על אידיאולוגיה וגם ההסבר על מנטליזציה או הבנליות של הרוע, לא לוקחים את הצורה המסוימת הזה של רוע בחשבון, שאני חושב שכששואלים אנשים מה זה רוע, הם קודם כל יגידו את זה. אני חושבת שאני גם מתייחסת לזה, אבל זה נכון שזה לא מה שהטריד אותי. זאת אומרת, כן התייחסתי לזה כשניסיתי, כשהבאתי, מיעוט הכתיבה בפסיכואנליזה על רוע, מתייחסת באמת למה שרותי קראה לו רוע דיאדי. רוע בין שני אנשים, וזה סוג רן כתבה ספר יוצא מן הכלל, ב-Production of Evil, ובולס כתב מאמר שלדעתי הוא בין המאמרים היותר מטלטלים שאני קראתי, The Structure of Evil. ובעצם שניהם דיברו על זה, אני חושבת שרותי שטיין כתבה על זה, והיא כתבה באמת על המחבל המתאבד, יש גם אלפורד שכתב על זה, ונורא מעט אנשים כתבו על רוע במונחים הפסיכואנליטיים. ואלה שדיברו על הרוע באמת של אותו רע שאתה מאפיין, הרוע, מה שאנחנו מכנים הרוע הסדיסטי, הוא הרוע המתענג, לא שחסר לנאצים רוע המתענג. זאת אומרת, אני חושבת שאפשר לשים גם שם, אני עוד דקה, אם אני אזכור שזה מה שאני רוצה לומר, אני גם אתייחס לזה. אבל הם באמת, גם סוג גרנד וגם בולס, ניסו לדבר בעצם על אותו פרט שנחבל בצורות שונות, הם מדברים על דברים שונים. סוג גרנד מדברת על איזשהו המתה פנימית והצורך בעד, והעד היחידי שיכול להיות לך זה מישהו שאתה תמית אותו באופן נפשי. עכשיו, היא לאו דווקא מדברת על התענגות, ההפך. היא מניחה את הרוע במצבי של דיסוציאציה מוחלטת, שאותו אדם מתעולל, אם אישה מדברת על מישהו שרצח באופן סדרתי חולים בבית חולים, אחת הדוגמאות שלה, אז היא מדברת על אישה מנותק לחלוטין, מומת בתוכו, חסר תחושת סובייקטליות, הוא בכלל לא הרגיש את עצמו ממשי, הוא לא הרגיש שמה שהוא עושה, הוא עושה אותו, והוא גם לא הרגיש שמה שהוא עושה זה רע. אבל היא מנסה להסביר את זה בתור איזשהו שחזור, שהאדם היחידי שיכול להיות עד למצב הנפשי המומת שלך, זה מישהו שנפשו תומת. ובאמת אחד הדברים, גם ברוע בסקאלה נרחבת, וגם ברוע בסקאלה אישית, פרטית יותר, זה המתת הנפש. בינה, לא המתת כמו, הגוף. היית אומרת שזה כמו projective identification של רוע? אפשר להגיד projective identification של מצב מומת. של מצב מומת. אבל אני חושבת שזה לא projective identification, זה בפעולה. זאת אומרת, זה
פרוג'קטיב אקשן, זאת אומרת, זה רוע בפעולה, אתה לא רק משליך את הדברים שלך, אתה מייצר את הסיטואציה הזאת, אתה מבנה אותה. ואני חושבת שגם הקטע של ההבנייה הוא נורא חשוב, ולשם בולס הולך לא כל כך לממד ההכחדה, אלא אל הברית שנשברת. כאילו אותו ילד שנתן אמון באם, בהורה, בעולם, ושהאמון הזה הופר ברגל גסה, או התעללו בו בצורה זו או אחרת, זה צריך להיות, הוא מדבר על נפש רצוחה, אותו אדם יפתה אנשים אחרים ליצור סיטואציה של אמון, ואז העונג באמת, או הרגע השיא, זה לשבור את האמון. זה לא כך להרוג. ואני חושבת שגם כשרואים את זה בסקאלה נורא גדולה, זה להפוך אנשים לחומר. זאת אומרת, יש, עכשיו זה בהחלט, יש תיאורטיקנים שיתנו שאין בזה תשוקה אדירה, ויש כאלה שבהחלט לקפרה, למשל, התווכח עם אגם בן קאוטען, שאחד, או גם עם חנה ארנדט קאוטען, שיש התענגות אדירה בעשיית הרוע, וגם בחוק הנאצי, זאת אומרת, גם ההתענגות של המעוול, במובן הזה שהוא מוכן ללכת עד הסוף, ההנאה של לעשות דברים בפרפקציוניזם מוחלט, וגם ההתענגות על זה שאתה הורג מישהו עד הסוף, לא רק שאתה ממלא את ההוראות עד הסוף. רינה, אני רוצה להתעכב פה קצת גם בגלל שאלות של הקהל, וגם כדי לחדד את החשיבה הזאת בין כמה, נקרא לזה, זרמים בחשיבה, שגם כשקראתי את הדברים שלך שוב, זה בין הרוע כדחף או כעונג, לבין הרוע כאזור של דיסוציאציה, ואז את מגיעה לעניין הזה של הרפרודקשן, שאנחנו בעצם אנחנו זקוקים להעביר את זה הלאה. ועכשיו, כמה שאלות שעולות גם מהקהל. האם העונג הוא מהדחף או מהשחרור מהמצב הזה? ואחד האנשים בקהל שואל, אני לא רואה את השם, אבל שואל, איך זה ש... כשבהתחלה דיברת על זה שהרוע הוא, במושגים של חנה ארנדט, הוא ללא... אני לא יכולה להגיד את זה, אני מתכוונת את זה. לא משנה, סליחה. אבל זה הוא משהו של ללא מחשבה, משהו שנכנס לאוטומט. אז איך זה משתלב עם הצורך הזה להגיע אל תוך האחר ולעשות לו את מה שעשו לי? אני חושבת שזה באמת, א', זה הסברים שונים, אבל זה בהחלט גם הסברים לסיטואציות שונות. אני חושבת שאת הרוע הדיאדי, הרוע, מה שאותי עניין היה הרוע במסות, מה שאותי עניין זה איך אני יכולה להיות רעה, מה שאותי הפחיד זה איך אנשים רגילים בעצם יכולים להיות, לעשות מעשי זוועה. ואני אתן דוגמה עוד כאן, אגיע להיסטוריון בראונינג, שיש לו ספר יוצא מן הכלל שנקרא אנשים רגילים. אותי, מה שדחף אותי להבין, זה לא הפושע, כאילו, בסקאלה, הוא יכול להרוג הרבה אנשים ולהתעלל. עכשיו, כשאני מדברת, אני לא יודעת אם דיברתי על התענגות, כשדיברתי סוג רנד ובולס לא מדברים על התענגות, כשניהם בעצם מדברים על נפש רצוחה. שניהם בעצם מדברים על מישהו שהוא קורבן, שהוא בעצם מומת בצורה כזאת או אחרת. שהוא משחזר, שהוא מנסה להגיע לאיזה מגע אנושי, ובעצם שניהם אומרים שהדרך היחידה להיות במגע אנושי או לחבור לאחר, היא בלשחזר את אותה סיטואציה, שיהיה מישהו שיהיה עד לך. סוגרנט הרבה יותר מדברת על הצורך בעד, מישהו שבעצם יחבור למקום שבו אתה היית, יכיר את מה שאתה עברת, יהיה שותף לך לרגע, כי לא ראו אותך. אז היא מדברת, הוא פחות... שניהם לא מדברים על התענגות, מי שיותר מדבר על התענגות באמת בולה, שהוא מדבר גם על ה... הוא גם מנסה להתייחס להבדל בין סאדו-מזוכיזם ובין רוע. כאילו בין מקום שבו, בין יחסים סאדו-מזוכיסטים בהיתר או בהסכם, או בסוג מסוים בסיטואציות מיניות או דומות כאלה, שבהם יש איזשהו חוזה, אבל חוזה גלוי ששני אנשים שותפים לו. הוא רואה את הרוע של ה... מעוול הסדרתי, זה הפושע הסדרתי, כחוזה שהוא עושה בלי אף אחד ששותף לו. זאת אומרת, זה חוזה פנימי שלו עם האחר. עכשיו, הוא פחות מדבר על ההתענגות, אבל זה נכון שרגע השיא או הרגע המשמעותי זה שבירת האמון. זה לאסוף נערות עבודות משולי הדרכים, לקחת אותם, לתת להם בית, ואז לפתע להרוג אותם. או שהם יבינו, או זוג שאחד יראה איך עוצרים את השני, זאת אומרת, החוויה הזאת שיהיה מישהו שהאמין בך, שהיה תלוי בך, בעצם לשחזר
איזו אסימטריה של תלות, ולהרוג את, אנחנו יכולים להגיד את זה במונחים פסיכולוגיים, להרוג את הילד הקטן שרצחו גם בך, או את הנפש שנרצחה אצלך. זה מדובר באמת בממד הבין-אישי. לא, אני חושבת שבממד הבין-אישי ברור שגם כשנעשים מעשים נוראים בסקאלה אדירה, יש גם תענוגות פרטיים, כאילו, אנשים גם מצטרפים על זה, אבל הספר של כריסטופר בראונינג שהוא כתב, הוא כתב לזה אנשים רגילים, והוא בעצם דיבר על תחילת ההרג בפולין, אני חושב ב-42, או 1 או 2, של יחידה שנקרא יחידה 101. יחידה 101 זה תמיד יחידה קצת אלימה, גם אצלנו זה היה ככה. והוא תיאר את המעבר של אנשים שמקבלים הוראה להתחיל להרוג את האוכלוסייה היהודית מסביב. ובהחלט היה להם אפשרות לא להרוג. זאת אומרת, הם בהחלט יכלו לסרב לפקודה והם לא היו נאנשים. אבל היה לחץ קבוצתי, הייתה סוג של אידיאולוגיה, לאו דווקא אנטישמית, לאו דווקא היה, חלקם היו, זה הייתה יחידת מילואים, אנשים מבוגרים יחסית, עם משפחות, עם ילדים, ובהחלט הם, הוא תיאר את הסיטואציה איך אנשים עברו חלקם בקושי, חלקם ביקשו להפסיק את זה, הם תיאר גם את הבחילה, את ההקאות, מי שעוד תיאר את זה, זה ג'ונתן ליטל בספר נוטות החסד, את המעבר הזה. אבל המעבר הזה הוא הדבר שהוא הכי מפחיד. האפשרות שלך להיות מגויס למשהו נוראי. פה אני רוצה רגע להתעכב על זה. אני גם קראתי את הספר של בראונינג, והאמת שלא יכולתי לקרוא אותו עד הסוף, הפסקתי אותו באמצע, הוא כל כך קשה, הוא כל כך מזכיר. אבל אני רוצה לשאול אותך בקשר לזה, כי לעומת הספר של בראונינג, שבאמת שם את האתוס של הציות לסמכות, כדבר מאוד מרכזי בשיתוף הפעולה של אנשים רגילים עם המפעל ההשמדה הנאצי, ואת ההזדהות שלהם גם עם האומה הגרמנית, יש את המחבר דניאל גולדהגן, שמאוד מתנגד גם למה שבראונינג אמר, וגם למה שארנט אמרה. הוא טוען שהאנטישמיות ושנאת היהודים הייתה מושרשת בגן בעם הגרמני, טבועה בו, כולל הרעיון של השמדת העם היהודי. ושהגרמנים מטבעם חונכו על שנאת יהודים שיטתית וקונסיסטנטית לאורך הרבה מאוד שנים, הרבה לפני שהיטלר הגיע לשלטון, ושזה מה שמאפשר את מפעל, אפשר את מפעל ההשמדה הנאצי. אני חושבת שמי שחי כאן צריך לשאול את עצמו את השאלה אם זה נכון. גם אנחנו חונכנו רק לשנאה. זאת אומרת, זה ברור שהאידיאולוגיה האנטישמית, או שהאנטישמיות היא בהחלט הייתה כאן, יש את שתי האסכולות, יש אסכולה פונקציונליסטית ואסכולה אינטנציונליסטית. האחת מדברת על איך הרוע מתאפשר על המנגנון, והשנייה מדברת על ההתכווננות, ובאמת יש ויכוחים. זאת אומרת, יש כאלה שזה פשוט טענים שהם אנטישמים מחלב אימם, כמו שנאמר על הפולנים על ידי שרה. הוא היה שר החוץ, ישראל כץ, ויש כאלה שטוענים שזה בעצם סוג של סיטואציה מסוימת שמאפשרת לאנשים הרחקה, לראות את האחר כלא קיים. באומן למשל, שהוא סוציולוג, דיבר על ה... הוא בהחלט היה, הלך, הוא היה שילוב בין הפונקציונליסטי לאינטנציונליסטי, הוא דיבר בעצם, הוא לא טוען שיצר האדם רע מנעוריו, הוא טוען ש... יש אמפתיה לזולת, אנחנו לומדים להתקשר לאחר, אנחנו גם צריכים לחבור לאחר. זה גם אם אנחנו מדברים על אנשים מתחומנו, כמו לו אירון שמדבר, שבעצם יש לכל אחד מאיתנו צורך לחדור לאחר במקום בו הוא חי. לו אירון לא מדבר על הצורך להחריף את האחר, אלא באמת על לחדור, שכמו שפה מחפש שד, כך נפש אחת מחפשת נפש אחרת. עכשיו ההנחה הזאת, וזה המקום שבו אני... מתחברת גם במובן התיאורטי הטיפולי, הנחה בעצם שאנחנו זקוקים לחיבור לזולת, היא הנחת יסוד גם אצל באומן, הוא מדבר על, על, על מוסריות מלידה, ויש ניסויים שהראו שיש נטייה מוסרית גם לתינוקות, אבל הוא מדבר שהבירוקרטיה, או מנגנון הבירוקרטי, מאפשר לנו הרחקה והעדשה, להיות אדישים, זאת אומרת, עצם האפשרות להרחיק מישהו, להתנתק מזה, לראות את זה גם במספרים גדולים. כשעושים דברים במספרים קטנים, כשעומדים איש מול איש, זה סיטואציה קשה, כי אתה רואה את האחר כבן אדם. כשאתה לא רואה להם את הלבן בעיניים, וכשהדברים מתרחשים כמה קילומטרים מהבית שלך, אבל אתה נמצא בבית ומשוחח בזום, אז הדברים מתרחשים. אתה נהיה יותר אפתי, אתה מקבל את זה, אתה נהיה תבוסתן, אתה נכנע,
אתה מפסיק לחשוב. אני חושבת שאחד הדברים החזקים, שמשם הלכתי גם, כי לא התעסקתי באורו רק כי רציתי להבין איך העולם מתנהל. זאת אומרת, אחד הדברים שעניינו אותי זה לנסות דרך מחקר על תופעות תרבותיות חברתיות, לנסות להבין איך הנפש שלנו מתנהלת, או מה אנחנו יכולים ללמוד על עצמנו, לא רק מהקליניקה או מספרות פסיכואנליטית, אלא מה אנחנו יכולים ללמוד עצמנו מתחומים אחרים, כאילו מידע רחב יותר בתחומי ידע שונים, ולהבין איך הנפש מתנהלת. והדיבור הזה, או היכולת להיות, לשטח את עקומת הנפש, או לא להיות סובייקט, כאילו לוותר בעצם על האנושי שבנו, על השפע שיש בנו, על ההתייחסות לאחר, על האכפתיות, על האחריות שיש לנו על עצמנו ועל הזולת, הוא דבר שיש לנו כמירה אליו. כי בעצם לשאת סובייקטיביות או סובייקטליות, לשאת את עצמנו כאדם חושב ומרגיש וחווה ואחראי למחשבותיו ורגשותיו, ולשאת גם את האחריות לזולת, זו עבודה קשה. אנחנו, להיות טוב, הטוב דורש מאמץ גדול. האדישות היא פשוט מנוחה. אנחנו רואים גם אצלנו, זאת אומרת, אנחנו נעשים מעבר לשנים, אנחנו מקבלים סיטואציות שהן בלתי נסבלות. אנחנו רואים מחאות בארצות הברית על רצח, אצלנו לא נורא מזדעזים, או מזדעזים על דפי עיתון הארץ. שרון, לא שומעים... שרון, הרמקול שלך, המיקרופון מחובר. טוב, סליחה. הנה, יש בתוך הקהל גם מתח, ותכף נחזור לרוע הדיאדי, הוא מאוד מושך את הקהל, תכף נחזור אליו, אבל אם נשאר רגע ברוע, ברמה החברתית, ועם המושג של ההדשה, שמאוד משך אותי בקריאה, רציתי להתייחס לזמן הזה של הקורונה, האם ראית תופעות של ההדשה בהתמודדות החברתית שלנו? אני לא יודעת מה ראיתי, כי אני יושבת בבית רוב הזמן, אבל אני יכולה להגיד שקראתי להרצאה בין מגפה לרוע, כי רציתי לדבר על רוע, אבל הייתה מגפה, אבל לאט לאט החיבור הזה נהפך לא לחיבור סתמי או חיבור של קופירייטר, אלא באמת לחיבור משמעותי, כי אני חושבת שאחד הדברים שהמגפה עושה, באמת יש שאלה אם מגפה היא טראומה. יולנדה בעצם התייחסה במפגש איתה, שיש הבדל באמת בין מגפה לשואה, והשואה היא באמת טראומה, ואנחנו... טראומה נוראית, או היא קטסטרופה, אפשר לומר, אי אפשר להגיד שמגפה היא קטסטרופה. קטסטרופה זה משהו שמתמיר הכל, או משהו שממוטט דברים שאי אפשר להקל אותם. ושאנחנו לא מצליחים להקל אותם גם כעבור המון שנים, וגם כעבור המון מחקר. המגיפה היא שבר, אבל עדיין, השבר הזה הוא שבר לא פשוט, כי זה שבר כמו, בעצם אנחנו יושבים הבית מפחדים מנגיף, אנחנו לא יודעים מי זה, אני לא יודעת מה זה, אנחנו לא יודעים איך זה עובד, אני לא יודעת מה זה יימשך, כבר חשבנו שיצאנו מזה, ומסתבר שחזרנו לזה, או שלא יצאנו מזה, וגם, and it came to stay, זאת אומרת שאנחנו עומדים לחיות עם הקורונה בתור עוד תושב במקום הזה, ובכלל מעבר לכל העולם, אבל הממדים שלו אדירים. ואני חושבת שברגע שיש משהו שהוא לא מזוהה, אין לנו ידיעה עליו, אין ודאות, הוא נשמע כמו דבר, אם אדם היה מתאר את החרדה הזאת, זה היה נחשב לפרנואיד, כי הוא מפחד מאיזה נגיף שיש לו באוויר. איפה שאני הרגשתי את ההדשה, זה ביחס לאנשים מבוגרים יותר. כאילו שכל פעם שמודיעים שאדם מבוגר יותר נפטר, זה כאילו בסדר, או פחות נורא, או זה, סוג של משהו של איזושהי דרך לשחרר אותנו מאיזושהי אימה. נכון, למרות שטוענים שנורא אכפת לנו, יש את כל התעמולה שאכפת לנו מהורינו ומסבינו, אבל זה נכון שכל ההודעות על מותו של קשיש, היה קשיש עם מחלות רקע. זאת אומרת, זה אופיין, כמו שאומרים נרצח ערבי, זאת אומרת, לא אומרים שם פרטי. אבל אני לא יודעת אם שם ההדשה, אני חושבת שההדשה, או אני חושבת שהמכה של מגיפה, היא באיזו השטחת עקומה, אתה נהיה יותר מאוים באיזושהי מידה, מתרחק, נסוג, נהיה בתחומך,
היא מוותר על המון דברים, זאת אומרת, יש איזה מין סוג מסוים של היכנעות, פסיביזציה, אני לא יודעת, משהו שאתה נעשה יותר פסיבי מול הקיום. אני חושבת שאחד הדברים, נגיד, שהתייחסו למה קרה לקורבנות השעשוב, להבדיל, אז אחד הדברים שמדובר, שאתה, מה קורה כשאתה עובר לממד ההישרדות? דרך אגב, הגמבן, שכתב רבות על השואה, הוא מטיף גדול היום נגד כל חוקי החירום, ורואה בזה איזושהי סכנה שאנשים עוברים באמת למישור ההישרדותי, שבעצם אנשים דואגים לקיום הביולוגי שלהם, שאתה נהיה צמוד גוף, או צמוד נשימה, או צמוד בריאות, שכל הדברים האלה הם חשובים, ואתה לאט לאט נסוג קצת. חשבתי, זה נכון שהיום ההפגנה אתמול קצת סותרת את מה שרציתי לומר, אבל הייתה הפגנה אחת. חשבתי כאילו שבתקופת הקורונה, שהודיעו על סיפוח, והיה תוכנית טראמפ כזאת, וכן נקבל אותה ולא, זה עבר כאילו שאומרים שבראשון ליולי יפתחו קייטנות לילדי עובדים. לא שזה סיפוח, ונגיד שזה קשור למה אנחנו עושים לאוכלוסייה אחרת שגרה בשטח הזה, או מה אנחנו מוכנים להשקיע בשביל זה, שלא לדבר על האופן כלכלי. אם כבר מדברים על זה היום, זה מדברים על אופן כלכלי. מושג של צדק או אי צדק, או זכאות לחופש או לחירות, נשמט, אז זה כבר נשמט מזמן, בסך הכל אנחנו נמצאים תחת הרבה מגפות במקום שלנו, אבל זה נכון שהמגפה מאפשרת סוג מסוים של השטחת העקומה הנפשית. מיכל, מהקהל, מוטרדת מהשאלה, האם בעצם כל מלחמה היא סוג של רוע מהסוג הבנאלי שדורש סוג של העדשה, או סוג של לוותר על חופש הבחירה, או להיות עם מוח ריק, האם יש בתוך המצבים האלה גוונים, או בעצם כל פעולה של מלחמה היא אירוע בנאלי? אני לא יודע אם כל פעולה של מלחמה היא אירוע בנאלי, אבל ברור שבלי לשטח את עקומת הנפש, קשה להילחם, או קשה לעשות כל מיני דברים או לרוץ, זה ברור שהיא גם מגייסת, זה ברור שכשאתה באיום אתה גם נלחם, אם אתה מדבר, אבל הרבה פעמים היו מלחמות מגויסות פוליטית, ובהחלט אתה צריך, אני חושבת שהרוע הבנאלי זה לא, אתה לא רק פקיד, אתה גם יצחק פריד הוא נוירולוג, אני חושבת שהוא נוירולוג, הוא חוקר, המוח, הוא טען שלהיות אנושי, הווה אומר להיות רוצח, הוא טען שבעצם, בניגוד לזה שאנחנו חושבים שמה שאחראי, לזה שאנשים מתחפים לרצח, זה הדחפים שלהם, זה המוח הפרימיטיבי, הוא בא ואמר שמה שאחראי לזה שאנשים מתחפים להרג קבוצתי, להרג מסיבי, זה דווקא הקורטיקס, זה דווקא עירור המוח הגבוה, או התפקוד הגבוה, בעזרת אידיאולוגיה, ובעזרת לחץ קבוצתי. אז אפשר להגיד שבמלחמה יש אידיאולוגיה, יש גיוס חברתי, יש לחץ קבוצתי, שבהחלט גורם לנו לעשות דברים שביום יום היו נחשבים לפשע. ויש, זה נכון שיש גם קטגוריה של פשעי מלחמה, וזה נכון שאין זה או זה. ברור שאם המציאות הייתה נורא פשוטה, היינו חיים בעולם יותר טוב. רינה, אני קצת תוהה אם את לא מוטרדת, שהרי זה לא המוח של הנאצי באמת הוא זה שאם אני מבין נכון מעניין אותך, אלא המוח שלנו, של מי שחי כאן והיום. אבל מה שאני קצת תוהה זה אם את לא מוטרדת שהשואה עלולה לאבד את הייחודיות שלה כדבר היום ונורא, כדבר שאין לו אח ורע, כזוועה שמעולם לא קרתה דבר כזה בהיסטוריה האנושית, ואני מקווה גם שלא תקרה. ואם אנחנו כל הזמן משווים בינה לבין חוויות אחרות, ומדברים על מקור הרוע פה, ובעצם הרוע גם מופיע במגפה, ואולי בעצם בכל מלחמה, זה לא השטחה של העקומה של הזעזוע מהשואה? לא. זאת אומרת, אני לא אחראית לשואה, זאת אומרת, אני לא דואגת לשמר את המקום של השואה, כי אני חושבת שיש לה מקום משלה. אני לא חושבת שהיא לא חזרה. אני חושבת שהיא לא קרתה ליהודים, אבל היו שואות נוספות לעמים אחרים. בקנה מידה? אני לא יודע, לא, לא בקנה מידה כזה, אבל היה תוצי בהוטו, והיה בקמבודיה, והיה בטורקיה, עם העם הארמני, לא בקנה מידה כזה, אבל שואות, ואני לא יודעת מה קורה בדיוק בסין, רצח עם לא קרה רק שם, זה, אבל אני לא חושב, אני לא, הקטע הוא לא, אני גם לא חושבת שכל דבר הוא רוע, כל דבר הוא evil.
אני חושבת שדרך השואה אנחנו יכולים להבין דברים שקורים לנו גם ביומיום. אני לא חושבת גם לא אמרתי שהמגפה מייצרת רוע, בהכרח למרות שאם אנחנו מסתכלים על מה שקורה בארצות הברית, אז אנחנו חושבים שהצימוד הזה הוא לא מקרי, זאת אומרת... אז זהו, מישהו מהקהל שואל, רינה, שאולי באמת, כי יש פה תופעה דואלית כזאת, שבארצות הברית המגפה בשילוב עם משהו בתנאים האלה, יצר אולי דווקא תשתית למשהו שהוא ההפך מההדשה, למחאה, ללקיחת אחריות, משהו שהוא ההפך מפסיב. בהחלט. אבל בשביל זה היה צריך לעשות, בשביל זה היה צריך להשתדל מאוד. זה נכון אני גם לא יודעת אם זה לא יקרה כאן באיזשהו מקום, זה נכון שמה שאנחנו אומרים בארצות הברית, זה סוג של התקוממות, כי אותה אוכלוסייה שגם רוצחים אותה למטרות הנאה או בלי הנאה בכלל, השחורים, היא גם אותה אוכלוסייה שנפגעת יותר, כי בהחלט אוכלוסייה יותר ענייה בחלקה, או ברובה, זאת אומרת, זה בהחלט, אבל זה נכון שמה שהיה שם, בכל אופן בראייה שלי, הייתה אדישות נוראית של השלטון, או של טראמפ, כי היה זלזול מוחלט בחיי אדם. היא אכפתיות, אני חושבת שהוא עשה את זה במיטבו. אבל מה מאפשר שם, מה הם התנאים שמאפשרים, נקרא לזה התקוממות או לקיחת אחריות או השמעת קול אל מול התנאים שמייצרים ההדשה או מחיקה? אני לא יודעת, אני לא פסיכולוגית חברתית ואני גם לא חוקרת כזה, אבל אני חושבת, אני לא ראיתי בינתיים שהממשל לקח אחריות. מה שלקח זה אותו המון או אותם אנשים יצאו והתקוממו נגד דבר שהוא נוראי. זה לא שהייתה לקיחת אחריות של האנשים האחראים למה שקורה. זאת אומרת, היה באמת התקוממות, בכל אופן עדיין בארצות הברית אפשר להתקומם. וגם ההתקוממות הזו נחלקה להתקוממות שהיא בחלקה השמעת קול, ובחלקה היה את הרגע של הרצון להמית משהו בשני. כאילו, את החלק הזה שתיארת כמו אצל סו גרנט או בולס, את החלק של לעשות... אני מתכוונת לביזה ול... לביזה ולרצון לפגוע בשוטרים או לעשות את מה שעשו לי. נכון. רוע רק מעורר רוע. יש שאלה של מה ההבדל בין הזדהות עם התוקפן לבין התהליך הזה שבולס וסוגרן מתארים של... אני חושבת שאנשים מנסים לסדר את התהליך הזה שקשור בדיסוציאציה ובצורך להמית מישהו אחר כדי לשחרר משהו בחלק המומד שלי, עם תהליכים של הזדהות עם התוקפן, או Projective Identification, כמו שאמרנו קודם. אני לא יודעת אם זה מובחן לחלוטין, אני חושבת שזה שפות שונות שידברו על דברים דומים. אני בהחלט חושבת שיש הזדהות עם התוקפן, אני חושבת שגם סוגרן וגם בולס מנסים להסביר מה הצורך הנפשי של אותו אדם, או מה קורה לאותו אדם, או איזה חלק הוא רוצה לייצר, הם גם שניהם מדברים הרבה יותר במונחים של ליצור יחסים, זה סוג של קשר, או סוג של יחס. הם בהחלט באים בולס בזרם האמצעי הבריטי, סוג רנט ריליישנל, אבל הם שניהם מנסים להבין איזה סוג של דרמה בין אישית אנחנו מחוללים או מייצרים או מבנים. בהחלט אפשר להגיד שיש הזדהות עם התוקפן, אבל זה לא מספיק. כי אני חושבת ששניהם מדברים גם על מה קורה לאדם שמפסיק לדעת או להרגיש את עצמו כממשי, או להרגיש את עצמו כמישהו שמחולל רוע. ואני חושבת שזה הדבר המפחיד. זאת אומרת, אם אתה תוקפן, מודע לתוקפנותך, אז אתה אולי יכול גם אחר כך להתחרט, או לחשוב על זה, או להתבונן גם על זה. הקטע הוא באמת השטחת הממד המתבונן גם. או אין את ה... כאילו אם ננסה להגדיר מה זה סובייקט בתור מישהו ישות שחובה ויודעת שהיא חובה ויודעת שאלה החוויות שלה, חוויות, מחשבות, רגשות, אז אתה... המקום שבו אין את הסובייקטלי, המקום שבו אתה נהפך למקום יותר ראשוני, או מקום... שאתה לא בעל דעת ולא בעל דין, כאילו אתה לא מרגיש אחראי למה שאתה עושה, אבל אתה גם לא מרגיש כל כך קיים. הם באמת הלכו לשפה קצת אחרת, היא פחות שפת חפים, אני חושבת שהשפה השתנתה, לא, האנשים לא נורא השתנו,
רק השפות שלנו לדבר עליהן עברו שינוי, אז אנחנו לא מדברים היום על הדחקות, אנחנו מדברים על דיסוציאציות ועל ניתוקים, אנחנו מדברים בשפה קצת שונה, אנחנו רואים את המוח בצורה שונה ואת הנפש בצורה שונה, אז אנחנו מדברים בשפה הרבה יותר של דיסוציאציה, ניתוק. גם הרוע עבר משפת הדחף לשפת החוויה הסובייקטיבית. הניסיון לשמר אותה ומתואר יותר. הרוע שמי שהסביר את זה, נגיד בולס ורוטי, אלה שקראתי אותם, בולס, רוטי וסוגרנד, שהם באמת עסקו בזה בצורה נרחבת, באמת הסבירו את זה בשפת יחסים. לא באיזה תשוקה להרוג, כמו צורך בעד, או צורך בשחזור איזה חוויה. אפשר להגיד שבדרך כלל אנחנו נמשכים לאותו מקום שבו נכוונו לראשונה. אותו מקום טראומטי, גם שאנחנו מנסים להבין את התופעה של כפיית החזרה, אנחנו מנסים להבין למה אנשים משחזרים שוב ושוב סיטואציות שלא היה בהם עונג, לא בתחילתן ולא בהמשכן, וחוזרים שוב ושוב על תבניות מאוד מכאיבות. אז בהחלט יש את המקום הזה שבו אתה מנסה או לשלוט בסיטואציה, או לתת לה, או למשמע אותה. אחד הדברים שקורה לאדם בטראומה, זה שהוא בעצם לא נמצא שם. זאת אומרת, הוא בעצם, זו חוויה שקטי קרות קראתה ל-unclaimed experience, או איזו חוויה שאנחנו מדברים על דיסוציאציה. אתה לא היית ברגע שהאירוע קרה לך. אתה צריך לחוות את זה ביחד עם עד או עם שותף. אם אתה מגיע לטיפול, אז אתה יכול לחוות את זה עם מישהו שנמצא איתך במקום חי. זאת שזה תנועה בין לדבר על דחפים לבין רוע כאזור של ניסיון לשמר את היותנו בני אדם, חווים, סובייקטים בתוך קשר. ההפך. זה ניסיון שיהיה עד למקום שבו אנחנו קצת מומתים. זה ההסברים שלהם. זה פחות חיפוש קשר. גם יש הבחנה לפעמים בין שנאה ובין רוע, הרי אנחנו, זה באמת לא מושג שמשתמשים בו בספרות הפסיכואנליטית. מדברים על אובייקט רע, אובייקט טוב, אבל זה חוויה סובייקטיבית, או זה פנטזיה של הילד. זה לא איכות ספציפית שיש במישהו. כשאנחנו מדברים על רוע, זה יותר שיפוט אובייקטיבי. כאילו שאנחנו, ובדרך כלל החקר הפסיכואנליטי, הוא חקר של הסובייקט, או התופעה הסובייקטיבית, אבל זה נכון שאנחנו אומרים על משהו שהוא רוע, בכל אופן, מה שאני הדגשתי או ניסיתי להציף, זה כשמנסים להשמיד את אותו אזור סובייקטלי, את אותו קיום אנושי, את האנושיות שבנו. כן, אני רוצה לשאול אותך על זה, רינה, על ההסברים הפסיכואנליטיים, שיש עוד משהו שאולי, אם את חושבת שיש עוד משהו שצריך להוסיף, כי הרבה אנשים חוו טראומות מאוד קשות, קיצוניות ואלימות, ולא הפכו לרוצחים סדרתיים או לפדופילים קשים. והאם לא יכול להיות שבנוסף לטראומות הקשות, יש איזה מנגנון בסיסי ברוצח הסדרתי או במעוול הקשה והקיצוני שהוא לקוי, כן? משהו בסיסי לקוי, לפי דעתי, בגלל זה נוצרה הפרעת האישיות הפסיכופתית, כן? שזה בעצם סוג של פסיכופת, שהיכולת to concern ו-to take other perspective ו-to take care of someone else מאוד לקויה אצלו. כלומר, בנוסף לטראומות הקשות שעבר, צריך להיות משהו, מרכיב נוסף לקוי, שאולי אנחנו גם לא יכולים להבין אותו. אני חושבת על שני דברים. א', חשבתי על אייגן שדיבר בזמנו על psychic deadness, אחר כך אני אגיע לפסיכופת, לא שאני מתמחה בפסיכופתים. אז הוא דיבר בעצם על סוג מסוים של כשל מערכתי, שבעצם הנפש לא למדה לעכל את הדברים בתוכה שיש, אז אפשר להגיד, היא לא נמדה כי היא לא הייתה בסביבה עם אם מספיק טובה, או עם מישהו שעשה את ההכלה, או עשה את העיבוד של חומרי בטא עבור, או את החומרים הראשונים, את חומר הגלם עבור הילד, שבעצם, אבל לפעמים הוא אומר שזה גם קונסטיטוציוני, ואני חושבת שגם שוקי שדיבר לפני כמה ימים על על הילדים האוטיסטים, הוא דיבר גם על דברים קונסטיטוציוניים, זאת אומרת, זה לא רק מישור היחסים, זאת אומרת, הדברים האלה שבהם אנחנו, אז גם אפשר להגיד שגם אנשים יגיבו שונה גם לפי קונסטיטוציה, לא רק במקום של איזה מישור יחסים היה להם, או איזשהו קשר. אני חושבת
אייגן דיבר מזמנו שאפילו יש איזה כשל בתהליך הראשוני, הוא דיבר בשפה של פרויד, במובן הזה שבעצם גם התהליך הראשוני שאמור להיות הרצפה, כאילו המישור הראשון של עיבוד, העיבוד הראשוני שיש בחיי הנפש, גם הוא כושל. לא רק העניין של תהליך משני, לא רק העניין של סוג מסוים של התבוננות או לקיחת המציאות בחשבון. אבל במקום של פסיכופת, אני חושבת שאחד הדברים שניסיתי ללכת אליהם או שמבחינים, פסיכופתיה אנחנו מדברים הרבה פעמים על אישיות מניפולטיבית, על איזה גרנדיוזיות, אפשר לדבר על אימה שיש בבסיס האישיות, והניסיון להרגיע את האימה על ידי החצנת הדבר הזה שאחר יסבול בזה. אפשר להגיד שההסבר של בולס קרוב יותר, נגיד גם אישיות פסיכופתית, אבל גם בולס וגם סוג גרנד, מדברים על איזה פגיעה יותר ראשונית, הם לא מדברים רק על לקונה במצפון, אלא איזה לקונה באישיות. כאילו משהו לא יתגבש לכדי אדם שחווה את עצמו כממשי וקיים. זה, לשם הם הלכו, כאילו באמת הלכו יותר לשפת הדיסוציאציה, לזה קשר ראשוני, שאפשר להגיד קשר ראשוני ביחסים, או קשר ראשוני באישיות, במבנה האישיות עצמה. אז יש, רינה, בקהל התחברות לרעיון הזה של, של הרוע כמשקף את הדיסוציאציה ואת הניסיון הבעייתי להתמודד עם החלה של, של אירועים טראומטיים ושל המתה של אזורים נפשיים. יש פה שאלה משרה רוזנבאום שביקשה שנשאל בשמה, היא מסכימה איתך שהמגפה של הקורונה לא מייצגת אולי רוע במובן שהיא באה מהטבע, אולי מייצרת ההדשה, אבל היא שואלת האם את חושבת שזה עלול לתחושתך, לא כנביאה או פסיכולוגית חברתית, אבל כמי שחושבת הרבה על דינמיקות של רוע, ומישהו אחר כתב קודם בקהל, האם היא תוביל להעצמה של תהליכים של ניסיון לרצוח אחד את השני, או להעצמה של אלטרואיזם והתחברות, או גם וגם? אני לא יודעת, אם יהיה איזשהו מקום שייצר יותר טוב, זה יהיה באמת חוויה קצת של נס, או שגם זה קורה. אני לא רואה שהתהליכים שקורים בזמן הקורונה, אם מסתכלים גם פוליטית, מייצרים מרחב טיפולי. מרחב דמוקרטי, לא רק מרחב טיפולי. זאת אומרת, בהחלט מדינות אחת אחרי השנייה מתווספות ומחוקקות חוקי חירום, או לא מדפיסים עיתונים בכמה מדינות, או נותנים לשליטים יותר ויותר דרגות חופש. זאת אומרת, זה בהחלט, יש משהו של אחד הדברים שבהסבר של הרוע המסיבי, שאגם בנסה הוא דיבר על מצב של חריגה, על מצב חירום, הוא בכלל טוען שכל שליט באשר הוא, זאת אומרת, הפריבילגיה של השליט זה לפעול מחוץ לחוק, לא רק אצלם, אלא הריבון בחוק הרומי הוא זה שיכול בעצם להחריג את החיים של האחרים, הוא זה שיכול להפקיר חיים של אחרים. זה החוק של יש מושג שנקרא הומו סאקר, שבמקור זה האדם הקדוש, אבל זה אותו אדם שאתה יכול לא, להוציא אותו מחוץ לחוק, חייו פרוצים או פרועים או חשופים לחלוטין, ללא הגנה, אסור להקריב אותו, כי הוא לא חל, הוא לא נכלל בחוק הדתי, אבל בהחלט אפשר להרוג אותו ללא כל עונש. והוא טען שכל ריבון אשר ריבון, בעצם זה היה המשפטן הגרמני קארל שמיט, שהיה לפניו, שהוא בעצם היה אחד התיאורטיקנים גם של הנאציזם או של החוקה, הנאצית היא באמת מקום שבו אתה יכול להפוך אוכלוסייה למיותרת. אתה יכול להפוך אוכלוסייה לחשופה, אתה מייתר, הם נהיים או ג'וקים או אכברים או ערבים או קשישים. כן. אנחנו לא הורגים את הקשישים, לא להגזים. אבל יכול להיות שזה פחות נורא אם קורה להם משהו. אני רוצה לשאול אותך, יש פה שאלה של מיכאל כץ, שאני רוצה להרחיב אותה, הוא כותב שההצדקה של רוע קולקטיבי, הרבה פעמים, היא שהאחר הוא רע,
ויש ספר על רוע של רון באומייסטר, פסיכולוג שדיבר עם תוקפנים, דיבר עם האנשים שעשו במעשי אלימות מאוד קיצוניים, והם רואים את עצמם הרבה פעמים כקורבנות, לא כרעים. ואגב, גם הנאצים ראו את עצמם, חשבו שהיהודים הם סכין בגב האומה, שהם צריכים לפחוד מהם, חינכו אותם לפחד מהיהודים, ובעצם מאחורי כל תוקפן מעוול, אם תדברי איתם, תראי שהם בעצם חשים רדופים וקורבנות של הנפגעים עצמם, ולכן גם מצדיקים הרבה פעמים את הפעולות שלהם. ואני זוכר שבשיחה פרטית דיברנו על זה, שאמרתי לך שלפי דעתי הרוע, יש בו טעות ייחוס מסוימת, כי אנחנו מייחסים לרע איזשהו מצב עניינים כלפי קורבן מסכן וחלש, אבל הוא לא רואה את הקורבן שלו כמסכן וחלש, הוא הרבה פעמים רואה את עצמו כקורבן וחלש. ואמרת לי שאת לא בטוחה שזה נכון, אז הייתי רוצה קצת להבין יותר איך הדברים נראים מפרספקטיבה של המעוול, במובן הזה שהוא מרגיש בעצם קורבן ונרדף ומתגונן מפני רע הרבה פעמים שכוון נגדו. מיכאל שואל, האם זה השלכה של הרוע שלו על האחר, או שיש פה איזה בסיס ויסוד לתפיסה שלו? אני לא יודעת אם הייתי קוראת לזה, זה בשני מישורים, דובר על כל איש ואיש, לכל איש יש את הרוע שלו, כמו שלכל איש יש שם, אבל אני חושבת שבהחלט, אחד הדברים שלמדתי בחיים, שתמיד הפתיעו אותי, שבאמת אנשים רואים סיטואציות מאוד אחרת. אתה נמצא באותה סיטואציה, היה באיזו סדרת טלוויזיה שנקרא רומן, שהבסיס שלה היה מאוד יפה, כי זירה סיטואציה של יחסים בתוך ניסויים ובגידה, ואיך שני בני זוג, אותה סיטואציה, כל אחד פשוט זוכר אותה עם בגדים אחרים, עם צבעים אחרים, עם תכנים אחרים, אז בטח בכל מיני סיטואציות של איום, אנחנו תופסים את הדברים מאוד שונה. זאת אומרת, ואני חושבת שיש אנשים שבמי א', אתה חווה אלימות מצד האחר ואתה מגיב, ברור שזה קיים, אבל אני חושבת לעצמי שאפשר לדבר, דווקא אני הולכת שוב ללמוד על הנפש האנושית מתוך משהו יותר גדול, וולקן יש לו מושג שנקרא טראומה מכוננת או טראומה נבחרת, והוא טוען שהרבה עמים מתגבשים סביב, זאת אומרת, הרבה עמים בונים את הזכאות שלהם המדינית, הפוליטית, סביב איזה טראומה שהייתה בעבר, גם יכול להיות לפני 1,000 שנים, הוא עשה את המחקר שלו, את הספר שלו על יוגוסלביה, על משהו שקרה באלף אחרי הספירה, איזה קרב או איזה ניצחון או כישלון גדול, שזה מזכה אותך בכלל לנהוג כלפי האוכלוסייה האחרת באלימות, או לספח שטחים ולהרגיש שאתה זכאי להם, ואנחנו באמת מכוננים זהות, אפשר להגיד גם הפרט, אבל גם גוף גדול יותר, על איזושהי טראומה מסוימת. עכשיו, הטראומות קיימות הן אמיתיות, וזה גם אמיתי שאחר מאיים עלינו גם, זאת לא פנטזיה רק בהכרח, או לא רק השלכה, אבל השאלה איזה מבנה אנחנו בונים שמצדיק מעשים שהם יכולים להיות נוראים ואיומים. וכל אחד בונה את הסיפור שלו, בסך הכל הרי כשאנחנו מדברים על לקבל מציאות, אנחנו מדברים על לקבל סיפור שבנינו על המציאות, או סיפור שיש לו יותר הכרה מצד האחר, ומה זה קבלת המציאות, או מרב קוראת כי כשהיא מדברת על העמדה הדפרסיבית למול העמדה הסקיזופרנואידית, אז לסקיזופרנואידית היא אומרת סירוב למציאות מרב רות, ולדפרסיבית היא אומרת להסכין עם המציאות. עכשיו המילה להסכין עם המציאות נראית לי מילה מאוד יפה, כי בעצם זה גם לקחת סיכון מסוים. כאילו לקבל את המציאות זה לקחת סיכון, אבל אני עוברת הלאה, ואני אומרת שקבלת מציאות זה איזושהי קבלת סיפור משותף. מאיפה אנחנו יודעים מה המציאות, מאיפה אנחנו יודעים גם בדיוק מה המציאות של האחר? אנחנו טובים סיפורים ביחד. רינה, אני רוצה ככה לקחת את זה למימד של הקליניקה ולשאול איך העיסוק בסוגיות האלה משתקף בעבודה הקלינית היומיומית שלך? אני חושבת שאני יכולה להגיד איך הגעתי לרוע מתוך העיסוק בעבודה הקלינית היומיומית, או במובן כי אני חושבת שאחד הדברים, אני לא במקרה הגעתי לריליישנל, או אני יכולה להגיד שהריליישנל הגיעו אליי, כשפגשתי את הריליישנל הרגשתי איזה יופי, אז מה שאני חושבת, יש עוד אחרים שחושבים, כי אני חושבת שאחד הדברים באמת שהביאו אותי כשהלכתי להתקבל לקלינית בירושלים, זה היה לפני כמה שנים, אז שאלו אותי למה אני רוצה ללמוד פסיכולוגיה קלינית, אז אמרתי שאני רוצה להבין את נפש האדם, ואני רוצה לעזור לאנשים. היום הייתי מדברת שאני רוצה להבין את סבלו של האחר, אבל אז לא היה מושג האחר, זה 69-70 היה,
לא היה אחר, כולנו היינו אותו דבר בערך, לא היה את הזולת או האחר, פחות עסקנו בזה, לא קיבלו אותי. אבל גם היום הייתי אומרת את אותו דבר, שאני רוצה להבין את נפש האדם עדיין, ושאני רוצה לדעת לעזור לאחר או, או, או למי שנמצא, או להבין מה קורה בנפש של הזולת. ואני חושבת שהמקום הזה של אכפתיות, עכשיו זה לא רק אכפתיות, זה לא רק הרצון לדעת, זה גם הרצון להעמיד בשאלה ידיעות, זה לא רק לדעת מה קורה, אלא להבין שאני לא יודעת, ולהבין שאני אף פעם לא ידע, ולהבין שגם הלא מודע לא נמצא רק אצל המטופל, אלא גם אצלנו, ושבעצם אתה יכול לדעת רק על ידי זה שאתה משתף גם את המטופל בדברים שאתה חושב עליהם, ופותח אותם לשאלה, או מניח אותם לאו דווקא כפירוש חד משמעי, לא תמיד, אבל גם כמקום שאפשר לחשוב אותו ביחד, או להתבונן עליו ביחד. אז אני חושבת שהמקום, גם של המעורבות בתוך הסיטואציה הטיפולית, גם של ההתבוננות עליה, למה את קוראת מעורבות? סוג של אכפתיות, סוג של להימצא שם, לחשוף את המקומות שאני חווה, איך אני חווה את החוויה הזאת, זאת אומרת, אני לא נשארת כמקום רק להשלכות או לפרשנויות, או מקום נגיד שאני יכולה את התגובות שלי או את העולם הפנימי שלי רק לראות בזה חומר לפרש מה שקורה לאחר, אלא אני בהחלט מנסה להתבונן על מה קורה לשנינו. אני חושבת שהמקום הזה שבו הקליניקה היא סוג מסוים של מפגש בין אישי או בין אנושי, או הניסיון לתת משמעות ולעזור למישהו לחוות את העולם שלו בצורה רחבה יותר, מאפשרת יותר, עם עוד כמה נקודות ראות, גם שהוא יוכל לראות את הדברים מנקודת הראות של הזולת, היא הדבר שהביא אותי גם להסתכל על רוע. ראשית היה אכפת לי מה קורה בבית, מה קורה להורים, בסך הכל היינו ילדים שדאגנו. את אומרת, אני מאוד מתחברת לנקודה של הנוכחות שלך כסובייקט בתוך התהליכים. יש נקודה שמסקרנת אותי, למשל אם מטופל מגיע עם חוויה שהעולם עושה לו רע, או להפך, מטופל מגיע עם חוויה שהוא עושה רע. כמה מה... באופן, כמובן שכל מקרה לגופו, אבל היחסי הגומלין בין לעזור לו מטופל להכיר בחוויה שלו וברוע שלו, לבין האמפתיה לזולת והבנה של המנטליזציה של הזולת, איך התנועה הזאת מתרחשת בטיפול? א', אני לא חושבת... כמה מהטיפול זה אמפתיה לזולת? אני חושבת להצליח לעשות מנטליזציה של האחר, וכמה זה מנטליזציה של העצמי? לא, לא עשיתי משקולות, לא עשיתי את היחסים, אבל אני גם, אלפא, לא חושבת, אני חושבת שאחד הדברים שקורים לנו בטיפול, אנחנו מעט פעמים חווים את המטופל כרע. זאת אומרת, ברגע שאתה מנסה להבין, זאת אומרת, ויש לזה יתרון אדיר, יש לזה לפעמים גם חיסרון. כאילו, ברגע שאנחנו מנסים להבין מישהו, אנחנו מנסים להתקרב אל עולמו, אנחנו רואים את הדברים מנקודת הזווית שלו. הרבה פעמים קרה שהיו מטופלים, שמאוד אהבתי אותם, ואחר כך למדתי עליהם עוד דברים נוספים, כאילו מתוך העולם עדיין, גם אם אני אשמע על מטופל שלי דברים מבחוץ, כי אנחנו בסך הכל בקהילה קטנה, זה הרבה פעמים לא ישנה את האופן שבו אני תופסת את המטופל. זאת אומרת, אנחנו בכל אופן עובדים מתוך ניסיון להתקרב אל האחר, או להתקרב למטופל ולהבין אותו. אז אני חושבת שיש משהו שאתה... עכשיו, ברור שחלק מלהבין או לעזור, זה לנסות להבין גם איך הוא פועל בתוך העולם. חלק מלדעת איך הוא פועל בתוך העולם, זה איך הדברים קורים בתוך החדר. אני חושבת שמה שקורה בתוך החדר לא שייך רק לו. אבל לנסות להבין מה ההשפעה שלו עלינו ומה ההשפעה שלנו עליו. אז מטופל שמגיע עם איזושהי נפש רצוחה, מה התהליכים שמאפשרים שינוי? אני לא... הוא לא הגיע אליי עדיין. זאת אומרת, אותו מטופל שהם מתארים, לא סוגרנד ולא בולס, לא מצאתי בקליניקה, אבל זה ברור... שהתהליכים שמאפשרים שינוי, זה לנסות, זה לדבר אמת בתוך הסיטואציה הטיפולית, זה לנסות לנוע בין כל מיני זוויות, זה לאפשר
להתבונן ביחד על דברים, או לחוות, או להציף דברים, גם שאתה פחות מבין אותם, בתגובות שלך ולעבוד איתם. זאת אומרת, מה שמאפשר שינוי עם רוע או עם חלקים רעים, זה אותו דבר שמאפשר שינוי עם חלקים אחרים. זה כאילו לאפשר לבן אדם לחיות יותר בשלום עם כל מיני פנים שלו. לחיות בשלום, הכוונה, לא אני רע וטוב לי, אלא לתת את הדעת או לתת את הדין על האופן שבו כל מיני חלקים שלו, כל מיני... בשפה התייחסותית נדבר על מצבי עצמי, אבל אני אדבר על עולמות רגשיים, עולמות בין אישיים, שהיו מנותקים זה מזה, אתה יכול לנוע בין העולמות האלה יותר בחופשיות, ולהיות, ולהבין שבחלקים מסוימים אתה מעולל עוול לאחרים. במובן הזה, אני חושב שהתיאוריה של קליין דווקא מיטיבה להסביר יותר מכל תיאוריה אחרת את הרוע האנושי, לא? היא ממש תיאוריה על הרוע האנושי. החל מתחילת החיים מופיע רוע, הרצון לגרום נזק, לעיין את הזולת, לפנטזיות ההרסניות והתוקפניות כלפי הזולת, מתחילת החיים. אני חושב שיש שם איזו המשגה שהיא מאוד פוריה להבנת הרוע. מה דעתך? אני מסכימה איתך. אני חושבת שכמו שאנחנו צריכים לנוע בין מצבי נפש שונים, אנחנו צריכים לנוע גם בתיאוריות שונות. אני חושבת שיש, אני לא חושבת שהתיאוריה התייחסותית שוללת את כל הידע האדיר שמלני קליין או שפרויד הביאו, להפך. אני חושבת שגם יש, לא במקרה, יש המון עבודה עם החשיבה הקליניאנית גם בתיאוריה התייחסותית. אני חושבת שיש מושגים, לכולנו יש מושגים שנהפכו בעצם לאבן יסוד של אמפתיה, פרוג'קטיב אידנטיפיקשן, מתיאוריות שונות. אני חושבת שזה בהחלט מקום שיכול לתאר עולם נפשי. אני לא בטוחה שהיא מדברת על איבל או רוע, היא מדברת באמת על תוקפנות, על הרסנות, על חמדנות, על רצון לשלול, על קנאה. היא בהחלט מדברת על יצרים או על מניעים שאנחנו פחות אוהבים לראות אותם בעצמנו, בטח קנאה. אבל זה עוד הסבר נורא משמעותי, אבל יש עוד, אתה יכול לראות את הדברים גם מזוויות נוספות. גם התיאוריה של קליין התפתחה. יש חשיבה פוסט-קליניאנית, יש חשיבה ביוניאנית, אבל היא בהחלט אבן יסוד. אני רוצה בעניין הזה הקליניאני למשוך אותך רגע לאיזושהי, נקרא לזה, מימד הדרכתי, אוקיי? אני רוצה לדבר על רוע קצת פחות נוראי. למשל, מטופלת שמגיעה ומספרת לי כמה היא בעלה עושה לה רע, וכמה היא שונאת אותו, ומתארת לעצמי איך, ועכשיו, לא מדובר ברע, לא באונס ולא בתוקפנות, אלא הוא לא מתייחס אליה, לא מקשיב למה שהיא אומרת, לא קשוב אליה. וככל שהיא מדברת, אני מרגישה שאני שונאת אותה, ושאני מרגישה שהיא מוחצת אותי. איפה השנאה? איפה הדבר הזה של, אני רוצה לחבר לדיון, יש לך מאמר מרתק משיחות על מהי השנאה. היא נוטפת שנאה אליו, ככל שהיא מדברת, אני מרגישה שאני לא יכולה לנשום איתה, ואני כבר שונאת אותה מאיך שהיא מדברת עליו, ואני נעה בין לרצות להראות לה שיש שם איזשהו בן אדם שהיא מוחקת אותו, שהיא לא, כבר היא לא רואה אותו כאדם, לבין להתייחס למה קורה לה בנפש שהיא צריכה לעשות ממנו כזאת הרחקה, כזאת החצנה, ואני מצטטת מהמאמר שלך, מהי שנאה, שהגדרת שנאה כניסיון של המערכת הנפשית להתמודד עם שפעה רגשית בתוך קשר או הקשר וביחס אליו. שפעה אותה היא לא יכלה לאבד ולהכיל, אלא בדרך של פישוט, ניתוק, הרחקה. אם את יכולה להרחיב על השנאה ועל איך עובדים איתה בטיפון. בעצם מה שאת אמרת, אני אקח את הדוגמה שלך ואני אביא אחר כך דוגמה שלי שהבאתי אותה במאמר שנתתי לכולם. אני חושבת שמה שאת אמרת, כאילו הצבת שני דרכים, אני יכולה להציע דרך שלישית. אחת אמרת, האם את תנסי להבהיר לה, נגיד, אני עושה את זה בצורה פשטנית קצת, האם תנסי להבהיר לה מה קורה אצל בעלה, או שתנסי להבהיר דרך אחרת זה. לדבר על הדינמיקה הנפשית שלה, דרך שלישית זה, או דרך שבעצם אנחנו עושים בכל טיפול, זה לנסות להבין מה קורה בתוך החדר, כי אם את אומרת שאת מתכווצת ומתפתלת, אז הייתי מכניסה את מה שמורגש בתוך החדר כמעבדה לעבוד דרכו, או כמקום שבו הייתי, אני יכולה גם להביא מתוך טיפול שמישהי תדבר, ויש איזו פגישה מאוד אינטימית,
יש איזו תחושה של עבודה משותפת, מרגשת, בתוך איזה שינוי שעשינו במהלך הטיפול, ובפגישה אחרי זה אני מוצאת את עצמי פתאום מראיינת, שואלת, אני שומעת את הקול שלי חורק. אז אני יכולה בהחלט לעצור באמצע ולהגיד שאני שומעת אותי מדברת עם איזה סוג של חרדה, כאילו שמה שאנחנו עושים כאן הוא לא בסדר, או כאילו שקורה כאן משהו שהוא עובר גבול. לא שהרגשתי שקורה כאן משהו שעובר גבול, אבל הרגשתי את המתח בקול שלי. אבל לא היה לי שום הסבר למה אני מגיבה ככה. יכלתי לתת הסברים שהייתה התרגשות, ויש נפילת התרגשות, אבל פתחתי את הסיטואציה הזאת לעיון או לחשיבה, ואז היא באמת אמרה שהתחילה, זה לא משנה אל איפה היא הלכה, אני לא רוצה להביא חומרים נוספים, אבל היא פתחה משהו שלא היה ידוע לי, לא היה מוכר לי, ופתאום הוא נתן הסבר למה שקרה בתוך החדר, ואפשר היה להמשיך הלאה. אז בהחלט, המקום הזה שבו יש איזו שמיטה של האחר, או הזנחה של האחר, או הזנחה שלנו, או התעלמות מאיתנו, התעלמות שלנו מזולת, סוג מסוים של הפניית עורף, או להסתכל עם עין עיוורת על הדברים, או להתכחש, אז הדברים האלה אנחנו עובדים בתוך הקליניקה. אני חושבת שמה שהבאתי במקרה, שהבאתי במה לנו ולרוע, אמנם הבאתי איזה מקרה, קטע טיפולי, לא מקרה, אני מאוד לא אוהבת גם לקרוא לזה מקרים, אני פחות אוהבת גם להסתייע לפעמים בקטעים מתוך טיפול, כי יש לי הרגשה שאנחנו משתמשים בחומר לטובתנו גם לפעמים, או כי יש ברגע שאנחנו מביאים רעיון מסוים, אז אפשר להביא אותו לאו דווקא תמידים דוגמאות, אבל בהחלט היה איזו סיטואציה שזה מקרה שברגע שהייתי צריכה לדבר על מה, איפה הפוליטי נכנס לתוך האישי, אז קפץ לי פגישה מסוימת שהייתה לי עם הבן אדם שלא הייתה קשורה בעיניי לשום ממד פוליטי. והבאתי וסיפרתי על הפגישה שבאותה פגישה בעצם, בגלל שעמדתי לצאת לחופש, ביקשתי, הזכרתי שבעוד שבועיים צריכים לשלם, אני לא זוכרת, הזכרתי משהו שבכלל לא עשיתי אף פעם. זה נראה לי באמת תמוה, ובאמת אותו מטופל הגיב עליי בכעס על אותן, מה יש לכם כסף עצרותה שם, ואיכשהו ניסינו לעבוד על הסיטואציה הזאת, והוספתי עוד בפגישה אחרי כן, אני לא אפרט את כל הכשלים שעשיתי, כי לא עשיתי רק אחד, עשיתי שניים, כי בדרך כלל זה כמו שכשרוצים ללכת, כשלומדים ללכת על עקבים והולכים בדיזינגוף, פעם זה היה רחוב ראשי, ונופלים ברגל ימין ונעמדים, אז נופלים גם ברגל שמאל, כי ממש בשביל שהתמונה תהיה יותר מפוארת. אז באותה מידה, הרבה פעמים, כשל אחד לא מספיק לנו, כי כשאנחנו עוברים שוב ושוב, אנחנו פתאום מבינים שכאן קרה משהו, אז צריך להקשיב. ואותו איש מאוד זעם עליי, והוא טען שברגע שאני בכלל מבקשת את הכסף ומדברת על זה, זו תוקפנות שלי כלפיו, ואני בכלל שמה את צרכיי לפניו, הוא בהחלט נשמע, הוא נשמט לגמרי מעיניי, והוא טען שאני נורא סרוטה בכסף, כי הוא אמר זה היה מתקפה מאוד קשה, וכשאמר שאני נורא, והוא מאוד התקיף אותי, שאני סרוטה עכשיו תת מישהו צודק, כי אני יכולה לזהות את הסריטות שלי, וניסיתי להבהיר מה קורה, או מה קרה, או מה קרה, לא עזר כלום. עד שבאיזשהו קטע אמרתי לו, והוא אומר, זה תוקפנות, תוקפנות, ואני פחות הרגשתי שמה שאני עושה, זה תוקפנות כלפיו, ברגע שאני מנסה לדבר ולהבין, או שלא הייתי רע לממד התוקפנות, שאלתי אותו, אתה תמיד יודע יותר טוב ממישהו אחר, מה קורה לשני? אז הוא קצת נעצר, אבל זה לא הספיק, ואז המשיך הלאה באיזה מתקפה, ממש מצאתי את עצמי, פתאום ראיתי, מצאתי עצמי שאני כזה מצטברות דמעות בעיניי, וגם ראיתי, היה נדמה לי שראיתי, או ראיתי איזה לחלוחית בעיניו, ואז אמרתי, יש כאן איזה בכי בחדר. אז הוא אמר, לא, מה פתאום? אז אמרתי, אז אולי זה רק שלי. אבל ברגע שאמרתי, אולי זה רק שלי, פתאום נוצרה איזו יכולת לעבוד, איזו רגיעה, ונוצרה איזו יכולת לעבוד, באמת מה הסיטואציה הזאת שחזרה, או איפה שנינו הבאנו חלקים שונים, שהיו מנותקים לנו, כל אחד מהעולם שלו, אבל זה נראה לי שזה, אני יכולה להגיד על סיטואציה של זעם, או של מתקפה, והזעם היה עוצמתי. אז יכלתי גם לפרש את התוקפנות שלו, ואת הזעם שלו, ואת היכולת להכיל דברים, ולא לקבל את המציאות, ויכולת לעשות את זה או את זה,
אבל ניסיתי להבין, מכיוון שא', גם אני קשלתי, אז ברור ששנינו נמצאים בסיטואציה, אז כאילו הניסיון לחשוב את הסיטואציה משתי הזוויות, אבל ביחד. זו התערבות מאוד התייחסותית, נכון? אני חושבת. אבל אני לא, אבל היא לא מייתרת לא את התוקפנות, לא את השחזור של יחסי אובייקט של ילד עם אם שמשתגעת, לא את שחזור יחסי אובייקט שלי, של ילדה עם אם אטומה נגיד, לא, לא, זה בהחלט שם את כל, את כל המושאים והעולמות הפנים בתוך החדר, אבל משתמש בחומרים האלה במשותף. אבל יותר מזה, אני חוזרת להגדרה שלך של שנאה, שיש מתחת לשנאה שעולה, או לסוג הזה של הרגש השלילי, איזושהי עודפות רגשית שקשה להכיל אותה. אני רוצה, הנושא הזה של העודפות הרגשית, של ההצפה הרגשית, ואיך היא קשורה לשנאה וכעס. אני חושבת שזה, הרבה פעמים כשאתה מסתכל על כל מה שכתבת לאורך החיים, נראה לך שאתה שר שיר אחד בווריאציות. כאילו איזשהו נושא שעובר, כי גם את השנאה, לא דיברתי על תשוקה יוקדת וזעם, כמו על הצורך להיפטר מריגוש, הקושי לשאת ריגוש, הבאתי שם את הדוגמה של סונטת קרויצר, ואת המקום הזה שאיפשהו כשאשתו, שהוא מקנה לאשתו, בקשר שלה עם אותו אדם שהיא מנגנת איתו, וברגע שהיא מנגנת ויש את המוזיקה, הוא לא יכול לשאת את זה יותר, כי המוזיקה עוברת דרכו. זאת אומרת, בעצם הוא לא יכול יותר להתנתק. זאת אומרת, המקום הזה הרבה פעמים, אני בכלל, את עבודת הדוקטורט שלי עשיתי על כפיית החזרה, וזה מושג שפרויד טבע, ואני זוכרת שבזמנו, כשסיפרתי לג'יימס פיש, שהיה קורטיאני, על מה אני עושה את העבודה, הוא היה מורה בתוכנית הפסיכודרמה, והוא אומר, מי עושה עבודה על מושג כזה מיושן? אמרתי לו, המושג אולי מיושן, אבל התופעה לא. אבל באמת, כל החשיבה שלי באה באמת ונבנתה על התפיסה הפרוידיאנית, וכשהוא מדבר על דחף המוות, הוא מעמיד את זה על בעצם רצון לפרוק כל גריה מהנפש. רצון להגיע למצב האנורגני, שכל נפש רוצה לחזור לנקודת המוצא. עכשיו, אני לא חושבת שאנחנו פועלים בעקרון האנטרופיה, שאנחנו בעצם, אבל הדבר הזה פועל בנפשנו, זאת אומרת, בעצם ביון גם כתב שנפש שנולדה לשרוד במציאות, לקחה עליה גם את התפקיד במהלך המיליוני שנים, כאילו תפקיד של לשאת אמת, אבל היא לא נועדה לשאת אמת. נועדנו במנגנון הנפשי בעצם לדעת להסתדר בסביבה. עכשיו, כל המקום שבו אתה נושא אמת, או נושא את כל העולם הרגשי הרומה שלנו, את כל השפעה הזאת, זו עבודה נפשית נורא קשה, הרבה פעמים קל פשוט לייתר אותה. אז זה פן אחד של שנאה, כמו שיש פן הסבר אחד לרוע, אבל זה נכון שאת מביאה לי את המאמר הזה, שזה בעצם היה זה המפגש הראשון שעשינו עם פילוסופיה, בתוכנית לפסיכותרפיה, והיה כנס על שנאה ושונאים, אז זה באמת היה חשיבה אחרת ממה שחשבתי מקודם, כי ניסיתי באמת להבין תיאוריות שונות של שנאה, והצעתי עוד אופציה. אני רוצה לשאול אותך, האם יש לנו, לקהילת המטפלים, תפקיד חברתי במניעת הרוע, במניעת האדישות, בלהגיב על דברים שקורים בחברה, בדומה למשל למה שחנה אולמן אומרת על התפקיד שלנו כעדים. האם אנחנו צריכים להיות מעורבים בזה, אם יש לנו תפקיד אתי, מוסרי, לא רק כלפי המטופלים שלנו? אני חושבת שבחלקו המעורבות של אנשי מקצוע בכל מיני תנועות חברתיות, כן מוכיחה את זה, אני לא יודעת אם כל אחד מאיתנו מרגיש שהיא מחובתו האישית להגיב לכל מה שקורה סביבו, אבל ברור שאנחנו למדנו להגיב על מה שקורה סביבנו, מה שקורה ביחסים, או להתבונן על הדברים האלה. אני חושבת שאני הגעתי למקצוע מתוך מעורבות חברתית, אבל אני בטוחה שגם חנה עשתה את אותו דרך, והיא גם הייתה שותפה לכל מיני פעילויות חברתיות, אבל בהחלט ברגע שבו אנחנו מהווים סוג של שותפים לעדים
לעולמו של האחר, או רגישים לסבלו, אז היה מן המתבקש שזה לא יהיה יצטמצם רק בחדר, אבל כל אחד מאיתנו חי עם העוצמות שהוא יכול לשאת ועם הממדים שהוא יכול לחיות בהם. כן. את מאוד מעורבת ביארפ הבינלאומי. ו... הייתי. היית. עדיין. ועדיין, כן. עדיין, אוקיי. ואת היית גם, את בידי פעם עדה לוויכוחים שמתעוררים שם לגבי ישראל, לגבי למשל הכנס של יארפ שהיה כאן ביוני, שתנועה מאוד גדולה רצתה להחרים אותו ולהצטרף ל-BDS, שיש אנשים בעולם, ובכלל זה ביארפ, שציירו אותנו כמו התגלמות הרוע, ושהעמידו אותנו, נגיד ככה, השמאל הציוני, במצב מאוד, נדבר בשם עצמי, כן, במצב מאוד מתלבט, מאוד אמביוולנטי, ולא ברור. מה הייתה עמדתך בכל זה? מה את חושבת על האשמות הקשות האלה שמתיחים בנו? עמדתי הייתה מאוד מפורשת. אני הייתי בעד לעשות כנס כזה, בארץ. אני הייתי בין אלה ש... אז הייתי באמת בבורד של הארגון הבינלאומי ההתייחסותי, ועמדתי הייתה לעשות כנס בארץ, בהחלט מתוך המקום, שאם רוצים להחרים אותנו, צריך להחרים גם אותנו כחברים. זאת אומרת, אנחנו לא בדיוק, אנחנו באנו ועשינו כנסים גם בארצות הברית. לא אני בהחלט חושבת שמה שקורה כאן בעיניי הוא נורא, אבל אני חושבת שמה שקורה בארצות הברית הוא לא פחות נורא, ובטח לא... במעורבות שלה גם במה שקורה כאן. אם לא היה לנו ידידים אמריקאים, אולי היינו במקום יותר טוב, לדעתי. יש כאלה שחושבים שמזל שהם קיימים. אבל אני חושבת שמתוך המקום הזה הייתי בהחלט בעד לעשות כנס בישראל ובעד לא להחרים אותו. הייתי נגד החרמת הכנס. למרות כן. שאני יכולה להבין את מי שהחרים. כן, אבל אני שואל מעבר לזה, אני שואל על מה שדיברנו מקודם, על טעות הייחוס של מי שמייחסים לו רוע, שלנו מייחסים רוע, אבל מהפרספקטיבה שלנו, אנחנו רואים את התמונה לגמרי אחר, מאלה שמייחסים לנו רוע, ואנחנו יכולים גם מדי פעם להבין אותם, אבל לא את העוצמה ואת השנאה שמופנית כלפינו. אני נמצאת במקום שונה ממך, נהיר, אני יכולה להבין את מה שהם יחסים, אני לא חושבת שרק מייחסים לנו. אני בהחלט מזדהה עם הרבה אנשים שמחרימים אותנו. אני הייתי נגד ההחרמה, אבל אני בהחלט יכולה להבין את מה שהם חושבים עלינו. אז זה נכון שזה תמיד נשאר תופעה חידה, למה אנחנו עדיין נחשבים לאור הגויים? איפה הטעות, איפה הכשל הראשוני הזה, או ההבטחה הזאת שאנחנו נהיה אור לגויים שרשומה בתנך, איפה העולם לקח את זה נורא ברצינות, כי בהחלט שופטים את ישראל אחרת מאשר מדינות אחרות, אבל אנחנו גם מדינה שטובעת לפחות מארצות הברית, לא ממדינות אירופה, תשומת לב מאוד גדולה. אבל זה נכון שאנחנו בהחלט עומדים במקום אחר. הייתי גם באמת זאת שניהלה כמה קולקטיבים פוליטיים בזמן אחת מהמלחמות בארץ, אני לא זוכרת איזה מהם, היו הרבה. אז זה בהחלט סיטואציה קשה. לעמוד שם, אבל אני גם... היא קשה כי עמדתי מפוצלת. אולי זה חושף, ושוב אני קצת בשיח הזה שלנו אחרית יותר על הקליני, כאילו הילד כתבה פה מאוד יפה, אנחנו נשלח את הצ'אט אחר כך, רינה, שאת מדברת על 50 גוונים של רוע, ושהיא מנסה לעשות איזשהו סדר ביניהם, בין השנאה לזעם, אבל גם בעוצמה, אני חושבת שיש באמת את הסכסוכים הגזעניים ואת הרצח ואת האונס, אבל יש גם את היחסים הבין-אישיים שבהם ביומיום ברור לנו הרבה פעמים או שאנחנו קורבנות של מישהו שפגע בנו באיזשהו אופן, או שאנחנו הולכים בתחושה איומה שאנחנו פוגעים. אז באמת ככה יש איזשהו ניסיון להתייחס לגוונים האלה, ואולי הסוגיה הזאת של השנאה, רוע וזעם מאיימת יותר מסוגיות אחרות על היכולת להיות במקום שבו אנחנו שואפים מבחינה טיפולית, של אמפתיה, של ראייה של שניים. הם יכולים להתקיים ברוע שניים, בעצם זה מצב שהוא בלתי אפשרי. א', אני מסכימה שיש 50 גוונים של רוע, של טוב, של אכפתיות, של אכזריות, של קנאה,
זאת אומרת, העולם הרגשי הוא מאוד רב גווני, אבל כאילו, איבדתי את השאלה שם, מרוב הקשבה. אני מנסה להגיד שהסוגיה הזאת של הרוע היא כאילו מחדדת, אני חוזרת לעניין ההחרמה, אני עושה רגע סוגריים, כי מיכאל מתעקש מהקהל, הוא לא מצליח להבין איך את יכולה להיות בעד הכנס, אבל להבין את המחרימים. אז אני רגע עוד חוזרת אחורה, ואז אני אחזור לשאלה הקלינית. איך את יכולה להזדהות איתם ועדיין להיות נגד ההחרמה? או להיות בעד הכנס? המציאות הנפשית והמציאות הקלינית יותר מורכבת. אני בהחלט יכולה להזדהות עם ההחרמה. אני בהחלט גם הייתי מתפללת שמישהו, איזה, לא יודעת, איזה משהו ישנה את המציאות כאן, כי אני מרגישה חידלת עונים במציאות שלנו, שמישהו יישאר יחרים, לא יחרים, אני לא חושבת שזה יעזור לצערי. אבל אני יכולה להבין את הזעזוע ממה שקורה כאן, ואני עדיין בת המקום פה, ובמידה והארגון הזה מקבל אותי, אני חושבת שאו שיגידו לנו לכו מפה, או שאם אנחנו חלק מזה, אני בעד עקביות יותר, אבל זה נכון, שאנחנו מפוצלים בעמדותינו, תשאלי את מיכאל אם הוא לא מכיר את המילה קונפליקט. אז אני חושבת שמכאן עברתי לשאלה הקלינית של באמת, שכשאנחנו מדברים על רוע ושנאה וחרמות, אז יש צדדים, ואיכשהו בטיפול אנחנו חותרים לאיזושהי מורכבות של, שניכרת בעמדה הזאת שאת מייצגת. כמו המורכבות של להכיר שאתה יכול להבין את האנשים שמחרימים אותך ועדיין להתנגד להם. Mm-hmm. או עדיין לחשוב שנוהגים איתך באמת מידה אחרת מאשר נוהגים ממקומות אחרים. או לחשוב שהם צודקים, אבל עדיין אתה חושב שאתה בעד דיאלוג ואתה פותח, ואני חושבת שמה שעשו בכנס בישראל זה היה במה יוצאת מן הכלל. לצערי נהדרתי בסופו של דבר מהכנס מסיבות בריאות, אבל הכנס היה במה נפלאה לעשות דיון וחשיבה על זה. הוא הזמין המון מקומות לעשות ויכוח. עכשיו, מכיוון שאנחנו ארגון שמנסה לחשוב ולטפל, אני חושב שהמקום שבו לעשות שיח הוא מקום הרבה יותר משמעותי מאשר להחרים. אין לזה שום, זה לא עושה שום שינוי. כן, אני חוזרת לאחידות של, אני לא חושבת שלא התייחס לזה, אבל אני אשמח לעוד מבט על בעצם בטיפול, מהם התהליכים שמאפשרים לעבור מעמדות של לרצוח כדי לצאת מהיותי רצוח, של לצאת ממקום של שנאה כדרך לטפל בהצפה. מהם התהליכים שמאפשרים את התיקון המטבולי הזה? אני חושבת שהם, כמו עם כל מצב כאוב וקשה שבו, ראשית כל אתה אמור לחבור לאיפה שהבן אדם נמצא, ולנסות להבין איך הוא חי את העולם שלו. מאיפה החוויה שלו נובעת, מה קרה בעולם שלו, עם מה הוא פועל, מה הוא דוחף, מה הוא מייתר, מה הוא לא רואה, מה הוא כן רואה. זאת אומרת, אתה לא יכול, טיפול זה לא עטפה. זאת אומרת, אנחנו לא מסבירים אנשים שמתנהגים לא יפה, כי זה לא יעזור לא להם ולא לנו. אתה מנסה באמת, אני חושבת שזה העבודה הכי קשה, ואם את שואלת אותי, את שואלת את השאלה של מיליון דולר, כולנו מתעסקים מה עושה שינוי. האם אפשרות לרגרסיה לאותו מקום של קשר ראשוני, האם אפשרות דווקא של להתקדם, פרוגרסיה נגיד, ולהגיע למקומות שאתה מרגיש מועצם עם כוחות, ויכול להתבונן על הדברים שאתה לא יכול לעשות אותם עד עכשיו, האם זו אפשרות לעשות התבוננות משותפת, האם זו אפשרות שהמטפל יכיל וישהה את הסובייקטיביות שלו ויהיה איתך, בעולמך שלך ללא שיפוטיות, האם זו האפשרות שאנחנו דווקא כן מביאים את השיפוטיות שלנו, ואפשר להתבונן בו, ללמוד אותה. אני חושבת שאנשים עובדים. זה כמו פיתוח קול. התיאוריה מאפשרת לנו, כל אחד בוחר את מה שמתאים לו יותר, אבל היא מאפשרת לנו בעצם לעבוד עם עצמנו יותר טוב, בתקווה. זאת אומרת, בשביל זה אנחנו רוצים ללמוד, נגיד, אבל היא בהחלט מאפשרת לנו לעבוד עם העולם הנפשי שלנו בצורה שנוכל אולי לדעת או להגיע לאחר. עכשיו השאלה, איך אנחנו יודעים מה האחר מרגיש, נשארת לי עדיין חידה, אחרי עשרות שנים בתחום. כן. Mm-hmm. אגב, אנשים שמתקרים, שאנחנו קוראים למעשים שלהם רעים, כן, האנסים, הפדופילים, הרוצחים הסדרתיים, הם לעולם לא לא מגיעים לטיפול, הם לא נמצאים בקליניקות שלנו.
לא, הם נמצאים בדרך כלל, אם הם מגיעים לטיפול זה על ידי קצין מבחן או בבית סוהר. נכון, וזה טיפולים בעייתיים. אבל קורה שאנשים מגיעים, זאת אומרת, יש שם טיפולים שנותנים לגברים מקים, קורה שאנשים גם מרגישים לפעמים שהם פועלים, שהשד פועל בהם, או שהם פועלים בניגוד לרצונם, או שדחפם גובר עליהם, כאילו משהו, כולנו מרגישים שאנחנו פועלים גם באופן משוגע. בעצם אנחנו מגיעים לטיפול, מי שמגיע לטיפול מרגיש שהוא סובל ולא יכול לשאת את זה. או שהוא רוצה ללמוד על עצמו ולדעת ולהכיר, או שהוא בהתמחות כזאת או אחרת. אבל כשאתה בא מתוך סבל, אתה מרגיש שקורה לך משהו שאתה לא האדונים, שאין לך את המפה הפנימית. את השאלה של הנר לקוטב אחר, שעולה כאן משאלה של חנה, אני לא רואה את השם משפחה הזה, אבל כאילו, האם רוע ושנאה הם אחד, אבל אני חושבת שמה שהשאלה שלה שואלת בעצם זה על התנועה בין הנורמלי והפתולוגי, שאולי שנאה וכעס ורוע גם חלקים נורמטיביים, איפה אנחנו עושים מקום לקבלה, או לתנועה בין הנורמטיבי והפתולוגי לגבי כל אחד מהם. אני חושבת שרוע, אני חושבת שזה מושגים שבאים קצת מעולמות תוכן שונים. רוע זה, והם גם מדברים על איכויות אחרות. רוע זה איזשהו שיפוט מבחוץ. אנחנו שופטים משהו כרוע. או איבל זה בכלל רשע. זאת אומרת, המילה התנכית היא יותר רשע. זאת אומרת, אתה שופט משהו כדבר, ואתה רואה את זה כנקודת קיצון. אתה רואה את זה כמשהו שבא למוטה דברים. שנאה היא הרבה פעמים דבקות בחיים. זה הניסיון לא לוותר. זה הניסיון, יש גם כאילו שנאה כדרך לאהוב מישהו. יש גם שנאה כדרך לחדור למישהו ושיבין אותך סוף סוף. זאת אומרת, זה בהחלט, שנאה או זעם, זה סוג של מאבק לקשר. זה לא ניתוק. זה לא ויתור. כן, אני חושבת שרוע מחפש קשר. מישהי כאן מהירה, נעמה, שפה ושם יש פדופילים וגילוי עריות שמגיעים באופן וולונטרי לטיפול ממקום של משאלה להגיע להחלמה, להפסקת הפגיעה ואפילו לתובנה. כן. טוב, אנחנו עומדים לקראת סיום השיחה. אני חייב להגיד לך משהו אחד שאני קצת מוטרד ממנו ואני רוצה לשמוע את עמדתך. דיברתי על זה קצת בהתחלה, שאני חושש מהזילות של המושג רוע, שגם מה שהנאצים עשו זה רע, ובעצם גם דברים שקורים בטיפול זה דבר רע, ואולי משהו בהתערבות שלך, אם המטופל הוא תפס את זה כרע, והכל בעצם זה רע, ואני קצת חושש מזה שבעצם אם הכל רע, אז אנחנו לא נגדר גם, כן? יש את לפתוח את הרוע, לראות איפה הרוע בכל נפש היא, אבל יש גם את לגדר את הרוע, כן, לגדר למשל את מה שהנאצים עשו, או לגדר את מה שהנסים ורוצחים סדרתיים עשו, כדי גם לייחד את הזוועה שבזה, וגם להפריד את עצמנו מזה, לא רק לחבר. מה דעתך? אני בהחלט, זה, כשהגדרתי רוע, הגדרתי שזה משהו שבא, זה משהו שהנפש לא יכולה להכיל, והוא בא למוטט את הכל, שמטרתו היא בעצם להרוג את האנושי שבאחר ואת האנושי שבעצמך, mm-hmm. או שזה מין הדינמיקה של to be no one, ולהפוך mm-hmm. את האחר ל-no one. אני לא חושבת שבקליניקה אני משתמשת במילה רוע או בהתבוננות על רוע. אני אדבר על אכזריות, אני אדבר על עיוות, אני אדבר על תוקפנות, אני אדבר על פרוורסיה, זאת אומרת, כשאני אחשוב במושגים, אבל אני גם לא חושב במושגים האלה. זאת אומרת, אני לא חושב מבחוץ כשאני עם בן אדם, אני יכולה לנסות לפרש ולהבין את הדברים. רוע זה שיפוט חיצוני, כמו שאתה אמרת, זה סוג של ייחוס שאנחנו באמת מדברים על, על, על מקרי קיצון. אבל יש מדרג. תודה רבה לך, רינה. תודה לכם. יש ככה משהו לסיום, איזשהו מסר לסיום שהיית רוצה? אין לי מה להוסיף על מה שאמרתי. חוץ מתודה על, על האפשרות לדבר, או האפשרות לחשוב יחד איתכם. תודה רבה תודה לך. תודה רבה, ובאמת ככה אנחנו, מתוך הקהל עולה הרבה מאוד מחשבה על, על איך אנחנו עובדים עם המושגים האלה גם ברמה החברתית וגם ברמה הטיפולית.
ואיך עושים את הדיפרנציאציות האלה בין הפתולוגי לנורמלי, ובין מה שצריך לקבל ומה שצריך לשנות, ומה שמחיה ומה שממית. אני חושבת שההבחנה שעשית ככה בדקות האחרונות על רוע כמשהו שהוא אין בו קשר לעומת שנאה שיש בה קשר, עוררה תגובות בתוך הקהל. ויש פה איזושהי תודה, הרבה תודות, אחת, אבל אני חושבת שאחת מהן ככה אני אגיד על האפשרות לחשוב על האישי והקולקטיבי ביחד. במיוחד בימים כאלה, הרבה תודות על על המחשבות ועל הניסיון של אנשים באמת, שלנו כמטפלים, למקם את עצמנו בין המרחב הציבורי והטיפולי, בין התפקיד החברתי והציבורי. והתפעלות מהידע שלך בכל כך הרבה מישורים. אני מנסה לעקוב. ועוד ועוד, רינה, מלומד וחשוב. תודה על שיח מרתק ופותח ערוצי חשיבה חדשים. תודה רבה, רינה, היה מרתק. טוב, את תקראי את הכל בצ'אט, וזה מעניין, כי באמת זה נושא קשה ומורכב, וזה מעניין הרבה מאוד אנשים. תודה רבה על השיתוף, ואני חושבת שזה היה רוע טוב מאוד. אוקיי. אז תודה. ביי.